היי לכולם, אז קודם כל מזל טוב לילידי היום, 6 למרץ. שימו לב, אתם בתקופה של ניקוי, עברתם שנה לא קלה בכלל בשנה הזו. קיבלתם הרבה מאוד סימנים שאתם צריכים לעשות שינוי, ואני מקווה שבאמת עשיתם אותו. זו הייתה תקופה לא פשוטה, אבל תקופה שבעצם באה ללמד אתכם, ולהוציא אתכם ממקום מסוים, גם אם זה היה מאוד כואב, גם אם זה נגמר בכאבי לב לא פשוטים, זה היה נכון לקום ולעשות את הצעד הזה. אתם עכשיו בתקופה של ככה, תיכנסו לתקופה של ניקוי. בחודש הזה מדובר בחודש שהרבה מאוד דברים שקשורים לרגש יציפו אתכם, אבל אתם נכנסים לשנה הרבה יותר טובה מהשנה הקודמת. ואתם צריכים להתחיל לראות גם את עצמכם. אתם שמים את עצמכם במקומות האחרונים, והרבה פעמים אתם עלולים להרגיש פריירים ושנתתם מעצמכם יותר מדי. אז הגיע הזמן לשים גם את עצמכם בפרונט. יצא לי פה הקלף בשבילכם להגן על הגבולות שלכם, לשים לב שאתם לא עוברים את הגבול, ולא לוותר על עצמכם כמו שכבר אמרתי. וכמובן בשנה הזו, שימו לב, אתם חייבים להקשיב למסרים שבדרך. אתם תקבלו הרבה מאוד סימנים. אתם עד עכשיו הרגשתם בסוג של צומת דרכים, ועכשיו זה הזמן להתחיל ולשנות, ואתם תראו שהסימנים יובילו אתכם. אתם רק צריכים לקבל החלטה. אז שיהיה לכם המון המון בהצלחה ומזל טוב. ומי שלא עוקב אחריי עדיין, מוזמן להצטרף לעמוד שלי פה, מורן חגי. יש לי ערוץ יוטיוב מורן חגי ייעוץ נומרולוגי, וכמובן בפייסבוק שלי לעמוד העסקי. אני אשמח לראות אתכם. ביי לכולם.